הימצאותו של הכוח תלה וכדומה במקום מותו העקרב, מדובר במזלות התלה והעקרב, ובלידתו הוא היה טוב במותו רע, כשהיה טוב יצא אור, כרע היה לילה, כטוב היה גבר כרע אישה, הוא החזיק בנקודות הקרדינליים וכקין או וולקן היה שליט האיזון. סוף ציטוט. הסיבה של מזלות שמדברים על מזלות תלה והעקרב זה כי תלה זה נקודת האיזון של האביב, שם השמש יוצאת מהחורף ונכנסת אל הקיץ לימי החזקים, ונקודת העקרב איפה שהשמש נבגדת ונופלת אל תוך ימי החורף החשוכים. אז אתם רואים שהוא מייצג את האנרגיה הזאת, יכולה להשמש לטוב או רע. זה למה המון פעמים כשמציירים את השטן הוא צבוע בצבע אדום. זה קשור לאנרגיה הזאת של מאדים. האלמנט ששולט במזל תלה הוא אש. אש של הפילוסופים של האש, והשימוש באש זה מה שמעניין אותם. וזה מה שהם רוצים ללמד פה את כל העולם. היא ממשיכה וכותבת בעמוד 278. כפי שהוא מראה בספרו, השם וולקן מופיע בקריאה, שכן במילים הראשונות של בראשית פרק 4 פסוק 5 נמצא המילה ואל קין או וולקן. מוסכם, וזה על פי וזה על פי האחוות הסודיות כמובן, כי זה שטות, כי כתוב משהו כמו על הקורבן של הבל אלוהים שאה, ואל קין לא שאה. אז היא אומרת, ואל קין הזה הוא כאילו מייצג את וולקן. היא אומרת, כי זה מוסכם שהאות U והאות V ניתנים להחלפה, V ו-O, כי שניהם בעצם האות ו'. מחוץ לקונטקסט המיידי שלו, הוא עלול להיקרא והאל קין או וולקין, האל קין. אך אם יש משהו שמוכן לאמת את הרעיון הקין וולקין, פיורסט אומר שקין או קין זה קצה החוד של הרומח, נפח, ממציא כלי ברזל חדים ועבודת נפחות. סוף ציטוט. מי לימד את האומנות של הכנת כלים חדים ונשקים? זה היה השד עזאזל, בפומט, אותם נפילים שהתרבו עם הבנות של קין. אם הקשבתם בפרק הקודם, לימדו אותם את כל הדברים האלה והביאו את הציביליזציה להתפתחות כל כך גבוהה מבחינה טכנולוגית במדעים ואומנויות, וזה היה עידן אטלנטיס. ואז כמובן אטלנטיס שקעה במבול על ידי מי שהאחוות הסודיים מכנים האל המרושע, טייפון, שזרק את אוסייריס בתיבה לתוך הנהר. אבל בתנ"ך כמובן מדובר באלוהים שעשה את המבול, כי האטלנטיס הזה שלהם כביכול היה מעין הידרדרות מוסרית של המון חטאים, במיוחד החטא של תרבות האלוהים עם בנות האדם. אני לא אומר לכם מי צודק ומי טועה, אבל אני מקווה שאתם מתחילים להבין את הקונפליקט פה בין שני הגישות, בין שני המקומות האלה. נכון להיום התנ"ך הוא המסמך היחיד שאפשר להציג להרחבות הסודיות ולהגיד, מה שכתוב פה נוגד לגמרי את כל מה שאתם אומרים ועושים ושמנחה אתכם. אתם צריכים להבין שהאמונות האלה שאני מלמד אתכם של ההרחבות הסודיות זה המנוע של הסדר העולמי החדש. עכשיו אין לנו כזה הרבה זמן, אנחנו באמת לקראת הסוף. וולקן היה, שימו לב, אל פטרון של האלכימיה, ויוצג כסמל באומנות ההרמטית, וכמובן מדובר על זה שהאלכימיה הגיעה מהרמס, וזה למה זה האומנות ההרמטית. והרמס החזיק במטה הקדוסאוס, המטה עם שתי הנחשים שמסתלפים סביבו עד למעלה. אותו קדוסאוס שמצויר בציור של בפומט, והמקור
שעכשיו נסתמך עליו, הוא אחד הסמכויות הגבוהות ביותר של האלכימיה בכל הזמנים, קוראים לו פרצלסוס, ועבור פרצלסוס וולקן היה נרדף עם השליטה באש של האלכימאי. שימו לב, ציטוט: אלכימיה היא אומנותו של וולקן, השולט על האש. הוא האומן, האיש אשר הוא וולקן, הוא בעל כוח המלאכה. כל הדברים נוצרו במצב לא מוגבר. שום דבר אינו גמור, אך על וולקן להביא את כל הדברים לשלמותם. כל הדברים בהתחלה נוצרים מהפרימה מטריה, עד שוולקן מגיע ומביא אותם למצבם המוגמר. אלוהים יצר את הברזל, שזה המתכת של מאדים, אך לא את מה שניתן להכין ממנו. זוהי האלכימיה ומייסדה וולקן. עוד הוא כותב, האלכימיה היא אומנות הכרחית, זאת אומנות. וולקן הוא האומן, האיש אשר שולט באומנות הזאת הוא וולקן. מי שלא וולקן לא יכול להתקדם בה. אנחנו הגענו לסיום, ואנחנו נמשיך עם זה פרק הבא. אני לא רוצה להעמיס עליכם יותר מדי כמו שעשיתי בפרק שעבר, שנתתי לכם קצת זמן להתמיר את הפרק הקודם. אני מקווה שזה מתחיל לתת לכם קצת הבנה יותר עמוקה לכל הדברים האלה. בגדול אתם כבר תלמדו בפרק הבא שוולקן היה בעלה של ונוס. ונוס כמובן היא שם נרדף וייצוג של לוסיפר. ומה שמעניין הוא שהיא בגדה בוולקן עם מאדים. אתם רואים איך הכל מתקשר? וולקן כל כך כעס שהוא לחד אותם ברשת שהוא יצר, תפס את שניהם ולא היה אפשר להפריד אותם. ומה שזה מסמל זה את הייחוד ההרמטי, המטרה של האלכימאי, הייחוד בין הניגודים. אלת התאווה המינית, תאוות הבשר, ומאדים אל המלחמה האלימה. אני רוצה לסיים אם מעניין אתכם לדעת עוד על הנושא המעניין הזה שהתחלנו איתו, אני מאוד מאוד מציע לכם, לאלה מכם שממשיכים את המחקר והחליטו שהם כבר נמאס להם להיות צי של בורים והחליטו להמשיך הלאה ולהכיר ולדעת יותר על האויב ושלא רוצים ליפול בפח בקרוב מאוד. אם מעניין אתכם, קטע שכתב רוסיק-רושן מאוד מאוד גבוה בשם מקס היינדל, שנקרא Freemasonry and Catholicism. אתם תוכלו למצוא שם שהוא כותב כמה דברים מאוד מעניינים. אני רק ישלוף משם איזה עניין או שתיים. עוד הפעם, הוא רוסיק-רושן. בגלל שלוסיפר, לאחר עשה עם חווה את קין, ואז אלוהים השליך אותו, כן, משמה, אז כביכול חווה נהייתה אלמנה עבור קין, ולכן קין נקרא בן האלמנה, a widow son. כמובן אתם יודעים שכל הבונים החופשיים נקראים בני אלמנה. אנחנו התחלנו מזה שהורוס היה בן של אלמנה, חירם אביף היה בן של אלמנה, ועכשיו מגיעים לאיזשהו יסוד פה. ולכן הוא גם כותב שהמשמעות האמיתי של השם פרי-מייסון מגיע מהמילה פרי-מסן, משמעותו הוא בני האור. הם בטוחים שהם בני האור, כי האלוהים שלהם הוא אל האור, לוסיפר. נסיים בציטוט של אלברט פייק מתוך Morals and Dogmas.
אני מאמין שהמאזינים החזקים כבר מכירים אותו די בעל פה, אבל הם מכם שעדיין